ישראל, שאת הקריאה שאנחנו קראנו בשבת, העל העם את, הזה, את העם הזה. הוא אומר לשון עלייה, תמיד הקריאה הזאת של חול המועד לא משתנה, לא בפסח ולא בסוכות. תמיד השבת הזאת יש בה עלייה, כי היא נמצאת באמצע בין החג ראשון לבין החג השני. אז נתחיל, תדיר ושאינו תדיר, כי אנחנו רוצים לדבר קצת גם על פרשת השבוע וגם על פרקי אבות. אז תדיר ושאינו תדיר, במה מתחילים? פרשת השבוע, פרשת השבוע כל שבוע. אחרי נגיד משהו על איזה משנה, ככה נגמור את הזמן בפרקי אבות. טוב, בסוף הפרשה התורה מדברת על העניין של מאכלות אסורות. מעריכה בזה ואומרת מה מותר ומה אסור. נחלקו הרמב"ן והכלי יקר, מה הטעם של האיסור שאסור לאכול את כל מה שמובא, את הגמל ואת כל מה שהתורה פירטה. מה העניין בזה? למה אסור לאכול? למה פרה כן אפשר לאכול? ולמה גמל וסוס וכל השרצים אסור לאכול? הרמב"ן אומר מידי, בגלל שהדברים האלה הם, כשאדם אוכל אותם, מזיק לה לגופו. מבחינה גשמית, לא מבחינה רוחנית, אלא מבחינה גשמית. ברגע שאדם אוכל סוס וחמור וכל הדברים האלה הטמאים וחזיר, זה משפיע על גופו לא להיות בריא. אבל הכלי, תודה, אבל הכלי יקר, הוא חולק עליו, הוא אומר, אנחנו רואים הרבה גויים שכן אוכלים את הדברים האלה ובריאים כמו שברים. לכן אומר הכלי יקר פירוש אחר, לא בגלל שחלק גופני אלא רוחני. ברגע שהאדם, כל התמיעות, כל הבהמות התמיעות, אם ניקח את הסוס, ניקח את האריה, ניקח את הגמל, כל הדברים האלה, ברוכים הבאים רבי משה. כן, כל אלה, מה הם? הם משפיעים, הם בטבעם אכזרים. אנחנו רואים איך הם חיים, אחד טורף את השני. האריה טורף, הזאב, הנמר, כולם. ברגע שהאדם אוכל מזה, משפיע על גופו רוחני, נכנס בו את העניין הזה של האכזריות. לעומת זה, הבהמות הטהורות, אתם רואים, תיקחו את הפרה, תיקחו את השור, מה איתו, מה איתם, רואים הם מה אוכלים, עצבים סך הכל. לא ראינו שפרה טורפת, לא ראינו שור, רסה, כל הדברים האלה, כל הבהמות הטהורים, הם הפוך. גם מורידים את הראש, יש להם כמו ענבה כזאת, לעומת התמיעים, הם גם טורפים וגם מרימים, מרגישים את עצמם, אריה, מי יכול להתקרב אליו? יש לו את העניין הזה של גאווה, שהוא מלך החיות. אז התורה ירדה לסוף דעתם של האנשים, שברגע שיוכלו מדבר כזה, זה ישפיע עליהם. לכן התורה הרחיקה אותנו מכל הדברים האלה. התורה מסיימת בפסוק, להבדיל בין הטמא ובין הטהור ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל. אבל לפני זה כתוב, כי אני השם מעלה אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים והייתם קדושים כי קדוש אני. רש"י אומר, מה זה מעלה אתכם מארץ מצרים? פה התורה כתבה לנו דבר שלא, שבכל הדברים לא השתמשה בזה, השתמשה, הוצאתי אתכם מארץ מצרים, אבל המעלה מארץ מצרים, מה, יש דברים עמוקים. רש"י עומד על השאלה הזאת, רש"י אומר ככה, המעלה אתכם על מנת שתתקבצו, מצוותיי העליתי אתכם. דבר אחר, כי אני השם המעלה אתכם, בכולם כתיב והוצאתי, וכאן כתיב המעלה, תדה דרב העונאים מלא, לא העליתי את ישראל ממצרים, אלא בשביל שאין מתמים בשרצים, כי שאר האומות דיהו, מעליותהו. רש"י חידש לנו דבר עצום. למה נאמר המעלה אתכם מארץ מצרים?
שיש בדברים האלה, כשאדם נזהר ונבדל, אז הוא מתעלה, מעלה, לא כמו כל הגויים. הוא מקודש, גופו מקודש, אז יש בו עלייה. ולכן אומר רש"י דבר חידוש גדול, שאפילו לא רק ש... אפילו שכל מה שהקדוש ברוך הוא הוציא איתנו מארץ מצרים לקבלת תורה ולהיות עם סגולה, אבל אם היה רק הדבר הזה, רק בשביל להיזהר מחיות טמאות, זה היה מספיק לנו. תראו, זה היה חידוש גדול. שאפילו רק בשביל הדבר הזה, היינו כבר זוכים שמגיע לנו שנעלה ולהוציא אותנו מארץ מצרים. והעניין צריכים להבין מה העניין בזה כל כך, למה העניין הזה כל כך רצוי שיהיה מובדלים מהדברים האלה. מצאנו את היסוד הזה בתוספות בשבת דף י"ב. תוספות אומר, הקדוש ברוך הוא כתוב, לא מביא תקלה לצדיק, ואפילו לבהמתם לא מביא, וכל שכן על האדם. אז התוספות שאלו שם לגבי רבי ישמעאל, קרא בעיטה, יש גרסה, רצה להטות, שאלו התוספות, הרי הקדוש ברוך הוא לא מביא תקלה לצדיקים, איך רבי ישמעאל הגיע לדבר כזה שעיטה או רצה להטות? התוספות מחדשים לנו, כל מה שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו זה דווקא באכילה שנזהר מאכילה שהיא לא כשרה. אבל בשאר דברים, אם האדם לא יעשה מאמץ, הקדוש ברוך הוא עוזר לו, אבל לא כמו שעוזר לו ומפריש אותו שלא יתקל באוכל. והשאלה למה? מה ההבדל? למה בשאר דברים הקדוש ברוך הוא ככה נותן לאדם לעשות עם סיוע קטן, אבל באוכל הקדוש ברוך הוא, מי שנזהר, מציל אותו. ראינו הרבה פעמים, אדם רצה לאכול כל מיני דברים, פתאום רואה חרק, פתאום רואה תולעת, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא מזמן לו, ברגע שהאדם נזהר, גם השמיים מסייעים לו. אבל מה העניין בזה? כתוב בספרים, רבותיי, ונביא לזה דוגמאות. אדם שאוכל דברים לא כשרים, מה נהיה? האוכל בא חוזר להיות דם. הדם, ממה האדם חי? אומרים 80% זה נוזלים באדם, שזה חלק גדול מהדם. ו-20% זה בשר, אבל כל האדם הוא חי על נוזלים. 80% זה נוזלים. כל הנוזלים האלה וכל האכילה והכל, זה נהיה לדם וזה מחזיק את גופו של האדם. האדם, כדי שיוכל להיות קדוש, צריך לאכול דווקא דברים קדושים. אם האדם לא יזהר בזה, אז גופו טמא, ירצה ללמוד, יהיה לו קשה ללמוד. אבל אדם שנזהר בדברים האלה של קדושה ונזהר בזה, הקדוש ברוך הוא עוזר לו מהשמיים שינצל. למה? כי כל גופו של האדם חי על הדבר הזה. מצאנו חתם סופר, הביא איזו שאלה ממש בקשר לעניין הזה. רואים כמה העניין הזה של אכילה, כמה אדם צריך להיזהר. החתם סופר באור החיים. בחלק הראשון, באחת השאלות מביא, באו ושאלו אותו, אדם לא עלינו שהיה לו בן שהוא שותה. אדם לא בריא בנפשו. לצערנו יש המון כאלה בעולם, והרופאים אומרים לו שאם ייקחו אותו לבית חולים, והבית חולים הזה זה של גויים, ששם מקום מיוחד שיכולים רק לטפל בו, אבל לא להחזיר אותו לקדמותו שיהיה כמו בן דעת, אבל זה יועיל לו קצת. אבל מה הבעיה שם? הבעיה זה בית חולים של גויים, ומה שאוכלים, כל מה שזז, מביאים לאכול. האם ישלח את הבן שלו ויתרפא טיפה, או שישאר ככה? אז המעריך בתשובה ואומר,
מעיקר הדין מותר. כבש הזה עוזר לו קצת להיות בן אדם יותר, שהוא יכול יותר להיות אנושי. הוא לא יצא ממה שיש לו, אבל יעזור לו קצת. אבל הוא אומר, מסיים ואומר, ואני אחרי שהוא מדבר, מה זה, מה המאכלות אסורות, עד איכן אדם מגיע, מה פועלים בגופו, הוא אומר, ודעתי, אני אומר, טוב שישאר שותה כל ימי חייו, ואל יהיה רשע אפילו שעה אחת בדבר הזה. תראו איפה, עד איכן הגיע החתם סופר, אפילו שהבן אדם הזה הוא לא נורמלי, וזה נכון שזה טיפה יעזור לו, אבל ברגע שהוא אוכל את העניין הזה, כופו כולו נהיה טמא, ולכן עדיף שיהיה שותה כל ימיו ולא יהיה רשע בפני הקדוש ברוך הוא אפילו שעה אחת. רבותיי, לא סתם אנשים נזהרים מקטנות, מחנכים את הילדים לאכול דבר כשר דווקא, ונזהרים בהכשרים. אתם רואים, כל קהילה יש לה את ההכשר שלה, כל אשריכם ישראל נזהרים בכל הדברים כמה שאפשר. אדם הולך, מחנך את בנו, אתם רואים ילדים קטנים שבאים שואלים את האבא, אבא, יש על זה הכשר, אין על זה הכשר, מקטנות, כדי להרגיל את האדם, שאת הבן שלו, שיגדל בקדושה וטהרה, אז נזהרים בזה, המקבל הזה משפיע על כל גופו של האדם. כתוב בספרים, כשבאו לרב שך, כל אלה הרבה בעלי תשובה, והמלמדים, בעיקר רבנים, להתייעץ איתו, מה מתחילים ללמד, על מה להקפיד עם בעל תשובה? האם שבת, האם ברכות, על מה להקפיד? הוא אומר להם, דבר ראשון, זה הכשרות של האוכל. איך ישמור שבת אם הוא ממשיך לאכול דברים כאלה שמשפיעים עליו? לא ייתנו לו. האוכל הטמא נבלע בגופו של האדם, הוא לא ייתן לו. לכן הוא, מה הוא אמר? כדאי להתחיל עם העניין הזה של האוכל הכשר. ברגע שהאדם יתחיל לאכול דברים כשרים, מה נהיה איתם? אז הוא פועל, הוא נותן לו להתאר, הוא יבין, הוא יושב ללמוד, להתאר. תראו, אנשים שלא מקפידים על הדברים האלה, יבואו אפילו לשיעור כמה דקות, ואחר כך הוא יוצא, אין לו, אדם לא ימשך ללימוד. למה? כי צריך שיהיה אדם טהור במחשבה, טהור במאכלות כשרים. לכן האדם צריך להיזהר בדברים האלה. כל אחד, ברוך השם, יש לו מטבח של חלבי, יש לו מטבח של כשר, וכך האדם משתדל לעשות ככל האפשרי, אז הקדוש ברוך הוא גם כן עוזר לו שלא יתקשר. הבן איש חי מביא איזה שני מעשים בדבר הזה. הבן איש חי אומר, מי שמשתדל תמיד להקפיד, גם מהשמיים לא ייתנו לו להיכשל. הוא מביא שניים שרצו להפליג והלכו באונייה, והאונייה כמעט טבעה וכולם קפצו לים, למים. שני יהודים היו בתוכה ושניהם סחו והגיעו תשושים לחוף. הוא אומר, אחד הזדמן לו ללכת לבית שאכלו כשר ושמח, והשני הלך לבית שהוא לא כשר, יהודי, אבל לא הקפידו על מאכלות אסורות ואכל, למה? פיקוח נפש. אחרי זה נפגשו שניהם, כל אחד מספר לשני איפה הוא הלך. זה שלא התמזל מזלו והלך לאותו אדם שלא שמר כשרות, בא לרב, אמר לו, רבי, תראה, אני וחברי היינו, אנחנו שנינו שומרים תורה ומצוות, נזהרים. מה קרה שהוא הלך לבית, מהשמיים חיבנו אותו דווקא שיאכל כשר, ואילו הוא לא התמזל מזלו והגיע ליהודי שלא שומר? אמר לו הרב, תגיד לי, האם אתה נזהר תמיד שלאכול דווקא כשר?
אומר לו אותו אדם, את עבוד חטאתי אני מזכיר היום, אני משתדל, אבל לפעמים שאני עובר אחרי ליד מקומות שאפילו זה לא קשר ואני רעב, אני לא מקפיד, אני אוכל. אומר לו, זה הסיבה. האדם שהוא אוכל כל הזמן מאכלות כשרות מהשמיים, יסייעו אותו שתמיד רק יאכל כשר. כמו שאמרו דוגמאות, אדם, אני הכרתי יהודי שפעם הלך וקנה, זה היה לפני שנים רבות, אפילו לפני 40 שנה. היום אין את הדבר הזה במוכרי בשר. פעם היו מוכרים בשר לא מוכשר, והיו אומרים לקונה, תדע לך, זה לא מוכשר. היום ברוך השם אנחנו מקבלים הכל באריזות, הכל נמלח, כדת, נשחט כדת וכדין, קשה למצוא בשר שהוא לא מוכשר. היהודי הזה הלך וקנה, הביא את זה הבית, שכח להגיד לאשתו שצריך למלוח את זה. הוא היה מאוד מקפיד על הכשירים. בא, הלך לעבודה והוא נזכר, וואי, מה עשיתי? בטח אשתי עכשיו בישלה את הבשר, ואוי ובוי, בטח התחילה להגיש לילדים ולמשפחה. הנה הוא מגיע בדחיפות הביתה, מה אשתו אומרת לו? תשאל, אל תכעס עליי בעלי, אתה יודע מה קרה? שכחתי מהסיר, יצאתי קצת לשכנה, התעקבתי, אתם יודעים, והכל נשרף. אמר לה, תודה רבה, תודה לך בורא עולם שהכל נשרף. למה? תדעי לך שהבשר הזה לא היה מוכשר. וככה, אם לא היה נשרף, היית כבר נותנת לילדים. ככה, מהשמיים מסייעים את האדם שלא יתקשל. צריך לדעת ולהיזהר בזה. יש את הזוהר פה בפרשת משפטים, מביא, דבר על דניאל. אומר דניאל איש חמודות, הוא אומר למה דניאל ניצל מכבשן האש, באיזה זכות דניאל ניצל? ככה הוא שואל, באיזה זכות הוא ניצל דניאל שלא אכל מאכלות אסורות? אני רוצה לקרוא לכם את זה. הוא אומר ככה, ודניאל השתמר מהי כד רמוי התה לגובדה דהרווייתה. כמה שהוא היה נשמר מהדברים האלה שעוד מעט הוא ממשיך להגיד לנו, השתלם בצורמה דמרה. זאת אומרת, היות והקפיד לא לאכול מאכלות אסורות. הרי מה הוא אכל? סך הכל זרעונים. וכתוב פניו נשארו כמו שהיה, שהוא התפלא. נבוכד נצר זורק אותו. ורואים שפניו לא השתנו גם כן. ולא שנה צולמה לצולמה אחרה. הצלם שלו תמיד נשאר. ועל דה דחלו ארבעתה מיני, ועל זה פחדו האריות לגוע בו. ולא חבילוהו, ולא עשו לו חבלות. והוא רשע, מה היה עושה? נבוכד נצר, בשעתה דמלכותה התעדה מיני, ועם חיבת ברה הבא מדורה, עדי צולמה דאנפוי מיני. ומהו יומה לא התחזה צולמה דברנש. וכל בעירה דעתה התחזה לצולמה דזיני ונוקבי. והבו עתיין עלי כולו. כל החיות באו אליו. ובכמה זמנים הבו אכלין לחי ברה ברה. בר דתגזר היי עונשה עלי בגין דכתיב והוא במלאכים התקלה. לכן הוא אומר לפני זה, נקרא. תנא, במה זכה דניאל, חננאל, מישאל ועזרא דהשתזבו מעינו ניסיוני, מהניסיון שאמר להם לעבוד עבודה זרה ולא רצו וזרק אותם לגוב אריות, אלא בגין דלא הסתאבו במכלי תאון, שלא הסתאבו, הכוונה לא יטמעו במאכלים שזה. אמר רבי יהודה, כתיב ויסיף דניאל על ליבו, אשר לא יתגאל בפת בג המלך, ותנא בסתימה דמתניתין, מכלה דהו רשע, בשרה בחלבה הבא, וגבינה עם בשרה, בר מכלן אחרים. זאת אומרת, היה מבילה בכוונה, בשר וחלב, גבינה עם בשר, כל זה, בדס הליך להם ותורה בכל יום, וכל זה הוא היה מגיש להם כל יום, זה היה האוכל שלהם. אבל כמה שנזהרו, ש...
בשביל זה ממשיך הזוהר ואומר, מה הציל אותה? בזכות מה? ניצלו בזכות העניין הזה שנזהרו מלאכול בשר וחלב, מחלות אסורות. ככה רואים את העניין הזה של זה. אז הקדמנו ואמרנו שאדם שנזהר, הקדוש ברוך הוא לא מביא תקלה על ידו באוכל. לכאורה שואלים כל המפרשים, איפה מצאנו אדם שנכשל באוכל? בפרשת בראשית. אדם הראשון. נו, איך הקדוש ברוך הוא לא עזר לו? הרי הקדוש ברוך הוא לא מביא תקלה על ידי הצדיק. ומה באמתה של צדיקים לא נכשלים, כמו שמצאנו בחמורו של פנחס בן יאיר, שלא היה אוכל במעשות. איך האדם הראשון נכשל? מה? זה היה נחל. זה החילוק. זה היה, אתם אומרים נכון. זה היה עוד שאלה שראיתי בחזון עובדיה מביא את השאלה הזאת. אבל השאלה של האדם הראשון, האוכל מצד עצמו הוא לא אסור, הוא מותר. אם הוא היה מחכה בלילה, הוא יכול לאכול. הזמן הוא אסור. בזה לא אומרים, הקדוש ברוך הוא למביא את הקלה. אבל בדבר שהוא אוכל כשר, כשר, האדם לא מביא, הקדוש ברוך הוא לא מביא את הקלה. עם הזמן זה משהו אחר. בזה לא נאמר, הקדוש ברוך הוא לא מביא את הקלה. לא מביא שהוא יאכל אוכל כשר, אבל אם הזמן מחוצר זמן, בזה לא אומרים. יש ספר, וזאת ליהודה לא רציתי להביא להעמיס המון ספרים, קראתי פרשת תצווה, ראש ישיבת פונוביץ' כשבנו את הישיבה, אתם יודעים, כשבונים ישיבה, אז הרבה ציוד צריכים. בא אחד עשיר ואמר, אני רבי, מה כדאי לי לתרום? שולחנות, כיסאות, היכל, מה כדאי לי לתרום? אמר לו, אם אתה שומע בקולי, לא זה ולא זה. אמר לו, מה יש לי עוד לתרום? יש בניין, יש. כל הדברים האלה כמעט בחסר. מה אני יכול לתרום משהו אחר שאתה אומר לי, לא כדאי לי לתרום, אלא לתרום משהו אחר. מהו הדבר שאני רוצה לתרום? אומר לו ראשי, ותדע לך, השולחן זה טוב מאוד. הכיסאות זה טוב מאוד. ישבו אברכים, ילמדו ארון הקודש, תמין ספר תורה. אבל כל זה דומם. יישאר בתור דומם. אני מייעץ לך. תראה, פה יש אברכים. בקושי מסכנים יש להם מה לאכול. אני אומר לך, עצתי, בוא תתרום כסף, נקנה כל יום שיהיה להם ארוחת בוקר. האוכל נכנס בדם שלהם, אוכל כשר, ככה זה יישאר לך. יש לך תלמיד חכם חי שכל הזמן הוא אוכל ושותה וזה, ממה זה בא? זה מהאוכל שאכל, זה הכסף שנתת. אז מה כדאי לך? לתרום לדבר שהוא דומם, וישאר דומם, או לדבר שהוא ילך ויתעלם. הוא שכנע אותו. אבל לצערנו כתוב שמה, היום, במציאות, אדם רוצה לבנות בית מדרש, בית כנסת, רק הוא רוצה שלט, יש המון, כל אחד רוצה לזכות. במטר בנייה, יש המון תורמים. אבל אחרי שנבנה בית המדרש, הכולל, באים אברכים, אחרי כמה חודשים, ראש כולל אומר, הרמתי ידיים, אין הכנסות, אין לי מאיפה לשלם, מה אני עושה? הרבה כוללים נסגרים, למה? כי התודעה של הבן אדם, הוא רוצה, טבע האדם, האדם לא, טבע של האדם, שהוא תורם, הוא רוצה שישאר. זה למזכרת כל הזמן. אוכל, זה נאכל, אז כאילו לא נותן כלום. האדם, הרבה אנשים, מה קורה להם? הולכים, יש להם נפטר, יאללה, כל אחד רוצה לתרום ספר תורה, $100,000. יש בתי כנסיות שאני מכיר במושבים, אולי 30-40. כל בית שנפטר האבא, רוצים לא לזכרו סעודה, רוצים לעשות סעודה, לעשות דבר בפרסום. זה טוב, אבל הספר תורה הזה פעם בשנה ובשנתיים קוראים בו.
נו, לא היה יותר טוב לתת את זה למקומות שיושבים ולומדים, לתת מזכורות לאברכים שיושבים, לאוכל שזה, הנה רואים, יותר קל, יותר קל לבנות מאשר לתחזק. למה לתחזק? הוא דבר שהוא נעלם, האדם לא רואה את זה. מי יכול להביא לנו ראייה מהתורה, מספר שמות, את העניין הזה? איפה מצאנו את היסוד הזה של דבר שהוא נאכל? דבר שהוא נאכל, אנשים לא אוהבים לתרום כל כך, אבל דבר שהוא רואים, וזה תרמו הרבה, אני עוזר לכם בתשובה, תרמו הרבה עד שהוציאו כל, והמלאכה דיין. איפה? במשכן וכליו. רבותיי, כל המפרשים אומרים לגבי מחצית השקל, התורה חייבה לתת כל אחד, העשיר לא ירבה והעני אותו דבר, מחצית השקל. לגבי תרומת המשכן וכליו, לא ככה. כל אשר דיוונו ליבו, הביאו מכל מה שצריך, עד שמרוב שהביאו המון דברים, עד שהכריזו בכל, מה אמרו? לא די לעם להביא, זהו זה. למה, למה, למה? הוא אומר, כתוב בספרים ככה, כסף של מחצית השקל למהלך לקורבנות, כדי לקנות קורבנות. קורבנות דבר שנאכל, האדם אומר, מה אני נותן בדבר כזה? אבל דבר שהוא נשאר, היריעות המשכן, המשכן, הכלים, המנורה והכל, זה דבר שרואים. דבר שהוא נשאר נגד עיניו של האדם, הוא רוצה להשאיר את זה, הוא רוצה לתרום, הוא רוצה, יהיה מנורות, כל מיני דברים שנשארים חיים וקיימים, האדם אוהב לראות. דבר שהוא מתקלה ונעלם, טבע בן אדם אומר, לא הזכירו אותי אחרי זה, הכל נעלם, הכל מתחסה, זה טבע של בן אדם. תבדיקו את העניין, תראו כמה זה נכון. לכן צריך האדם כמה שאפשר לעניין הזה לעשות ולתת בחפץ לב, לא לחשוב שזה מתקלה, הפוך. מי שרוצה להיות דבוק לעולם הבא, זה לתת לתלמידי חכמים, יושב בצילו בגן עדן, ואפילו אם הוא לא יודע, מלמדים אותו. כי אם האדם לא יודע ושמים אותו בגן עדן לתלמיד חכם, זה סבל בשבילו. אלא כתוב בספרים, מלמדים אותו, והוא מבין כל מה שלומדים לו, כל מה שלומדים. אז לכן, מה האדם יעשה? כמו יששכר וזבולון. רבותיי, אני קורא לכם פה מאור ושמש מאוד מאוד מרגש. הוא שואל שאלה, הוא אומר, אם נבדוק, תמיד פרשת שמיני, תמיד היא באה אחרי פסח. ושואל, מה הסיבה? בדרך כלל זה אחרי פסח. אני קורא לכם את זה. אומר, ולכן אנו קוראים ברוב השנים שפרשת שמיני תכף אחרי פסח. למה? שבפרשה הזו נזהרו ישראל שירחיקו עצמם ממאכלות אסורות, שאי אפשר לבוא להשגת התורה. הרי בימים האלה שאנחנו סופרים, אנחנו מתקרבים לקבלת התורה, עד שישמור את עצמו ממאכלות אסורות מכל וכל. ובפסח שישראל אכלו מצה, מה קרה? נתקדש פיהם על ידי אכילת מצה. ותכף אחר פסח אנחנו קוראים פרשת שמיני, כדי שנשמור עצמנו ממאכלות אסורות ונזכה להשגת התורה. ואפילו מין דבר שאינו אסור, אלא משום חומרה בעלמה, יש לו לאדם להיזהר מהם, ובפרט לחקור שלא לאכול, אלא מין שוחק כשר, הצד היותר טוב. וכל דבר צריך סימן או בדיקה מן התולעים, צריך להחמיר על עצמו, לעשות כדת והנכון, ואז יוכל לבוא להשגת התורה. אבל אם הוא מקל על עצמו, אפילו בדבר שאינו אלא חומרה בעלמה, ואפילו אם יתנהג בדרכי החסידות ופרישות על כל הצדדים,
ושוקד על פתחי התורה והעבודה, יומם ולילה לא יוכל להשיג הקדושה העליונה על נכון, כמו שהובא בתוספות בשם הירושלמי, עד שאתה מתפלל שיכנסו דברי תורה לתוך מעיך, תתפלל שלא ייכנסו מאכלות אסורות לתוך מעיך. הרי עדיך הירושלמי מפורש שאי אפשר להשגת התורה כי אם שיהיה נזהר ממאכלות אסורות. ואלה הדברים שדיברנו נמזים כאן במפרשים. רבותיי, רואים כמה העניין הזה של אוכל, כמה הוא חשוב. המון סיפורים, אנשים שהקפידו, יש המון סיפורים שבאו וברגע האחרון עלו על זה ולא נכשלו. למה? הבא לטהר מסייעין אותו. לכן צריך מעכשיו לקבלת תורה, אומר המאור בשמש, אי אפשר להגיע להשגת התורה בלי העניין הזה. כמו שאמרנו, נגיד איזה משהו קצת על פרקי אבות, וגם בהמשך לדברים שדיברנו עכשיו, רבנו יונה על פרקי אבות הוא אומר, שואל, למה אנחנו קוראים פרקי אבות בין פסח לשבועות? מה העניין בזה? יש המון הסברים, אתם בטח שמעתם כמה, מה העניין? למה לא אחרי שבועות, עד לפני שישה שבועות, לפני ראש השנה, לפני יום הכיפורים? למה דווקא בין הזה? הרי אם ניקח את השבתות, נראה סך הכל חמישה שבתות היה פרקי אבות, חמישה פרקים בפרקי אבות. הפרק השישי זה תוספת כדי להשלים שהתורה נקנית ב-48 דברים, אז הוסיפו את פרק שישי, אבל היה רק חמישה פרקים. אז למה דווקא בין פסח לעצרת? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מה אתם אומרים? הסבר אחד לכל הפחות, תגידו, תתחילו. רבנו יונה כותב, רבי שלמה, מה שאתה אומר, רבנו יונה אומר, התורה לא תיכנס בלב שאדם יש לו מידות רעות. אי אפשר להגיע להשגת התורה ולקבלת התורה שהאדם הוא אין לו מידות טובות. אתם רואים אנשים שבעייתיים, תראו איך הם חלשים בלימוד תורה. אדם כעסן, כועס על כל דבר. אדם שיש לו מידות לא טובות, כמה הוא נחות. הרי מצאנו את העניין הזה אצל אברהם. אברהם חיפש שידוך. את מי הוא שלח? את אלעזר. לאן שלח את אלעזר? לחרן, למשפחתו. לבן היה יותר טוב מאשר הבת של אלעזר. למה הוא? הרי היו עובדים עבודה זרה, כמו שאומר לבן, בוא הביתה, בוא ברוך, ואנוכי פיניתי הבית. היו עובדים עבודה זרה. וכי עבודה זרה יותר קל מאשר עם הבת של אלעזר? למה הוא לא לקח את הבת של אלעזר? אומר לו. רבותיי, לשנות. אדם שעובד עבודה זרה, אפשר להסביר לו שלא יעבוד עבודה זרה, הוא ישנה את הדעה שלו. אדם שמושחת במידות, קשה לו לשנות. קשה לשנות בן אדם. אומרים, יותר קל ללמוד את השד, ו-40 שנה לעבוד על מידה אחת ולא לשנות, ואי אפשר לשנות. אדם שהוא כעסן, כמה שתגיד לו, תראה, תלמד מוסר, כעסן, או גאוותן, תגיד לו, כמה שתסביר לו, יהיה לו קשה לשנות. טבע של בן אדם, קשה לשנות. לכן אומרים, רבותיי, אלה שמתעסקים בשידוכים ובאים, הרבה פעמים שואלים את הרבנים, הרב, באה קלה ואומרת הרב, מצאת,
מצא חן בעיניי את החתן הזה, והוא אומר לי שהוא אחרי חתונה הוא ישתנה, והוא יישב וישנה את המידות שלו ויהיה בחור הכי טוב שיש בעולם. הוא אומר, רבותיי, שתברח מהבחור הזה כי הם טבחי קשת. למה? לשנות טבע, האדם יכול להגיד, אני אשתנה, אשתנה. אבל לבוא, אחרי שהוא התחתן, היא כבר שבויה בידו. אי אפשר לשנות בן אדם. האדם, כשרוצים לבדוק בן אדם, אומרים לו, לך, מה המידת יראת שמיים, מה המידות? לא להסתכל אדם הכי למדן. יש, לצערנו בישיבות מלמדים היום שיהיה בחור הכי למדן. אבל אלה שמבינים ענייני דבר, שמתעסקים בדברים, אומרים, להסתכל על המידות. אם האדם יש לו מידות טובות, הוא יכול אחר כך לשבת וללמוד ולהתעלות. ודווקא האנשים האלה התעלו. מה שווה אדם שהוא יכול להיות הכי למדן, אבל לדאבוננו שומעים שהמידות שלו לא טובות. לצערנו, אנחנו שומעים כל מה שקורה בעולם, בארץ, אנשים שנכשלים בכל מיני דברים ונופלים. למה, איפה יראת שמיים, איפה המידות? אבל אם יש לאדם את המידות, המידות, אין לך יותר מזה. לכן מה אנחנו רוצים? מתחילים פרקי אבות לקרוא את העניין הזה, את הזה, מוצר. כולו, זה מוצר. כדי להגיע למתן תורה לקבל, צריך כלי. הכלי הוא על ידי שאדם יעבוד על המידות שלו. יש, עד מתן תורה יש את הימים שנשארו לספור ולא ישכוח מזה, כי חשוב מאוד שהספירה תהיה ברצף. זה הסבר אחד. הסבר שני, רבותיי, אתם רואים, היום כבר נהיה יותר חם. מחר עוד יותר, קיץ, כתוב בספרים, להיות כמו שהבריאה מתעוררת, גם היצר הרע מתעורר בקיץ. בחורף היצר הרע קצת רדום. למה? קר, אז ברוך השם כולם מתחסים, כולם מלובשים טוב, גם יוצאים פחות לרחובות. בקיץ, חם בבית, האדם רוצה לצאת, טבע האדם, הבריאה פורחת, רוצה לצאת, לראות, לקניות והכל, ורואים מה שרואים. צריך האדם, כדי לצאת, צריך להתחזק במוצר. איך? על ידי שהוא לומד, מתחילים פרקי אבות ישר, בשבת אחרי פסח, ישר ההתעוררות, האדם יתעורר, כדי שהאדם יכול להישמר. תמיד מזכירים, כתוב בספרים את זה, וגם שמענו, בטח שמעתם את זה, רבנים שדורשים על העניין הזה, אומרים, כי תצא למלחמה. אדם שכבר יוצא, צריך להתכונן, יש לו מלחמה בחוץ. אדם, לדאבוננו, אם הוא לא ייקח את זה לתשומת ליבו, איפה שהוא ילך, מימין ומשמאל לא חסר מה לראות, אבל אדם שלומד את המוצר, אז הוא מתחזק, הוא מנסה להתגבר. יש לנו מזל שיש את משה אלשיך הקדוש בפרשת בעלותך, בסופו הוא שם מביא את העניין הזה על ציצית, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. הוא שואל שמה, לכאורה, איך הפסוק אתם אומרים, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אבל היה צריך להיות הפוך, לא? אחרי עיניכם ואחרי לבבכם. הלב לא יכול לחמוד אם העין לא ראתה. איך אנחנו אומרים את זה כל יום? פעמיים, שלוש ביום. אבל הוא מסביר לנו הסבר שזה קצת יעזור לנו לצאת לרחוב, אבל צריכים להקפיד בהקפדה. הוא אומר, הראייה הראשונה שהאדם מסתכל, אדם, רגע, לא ילך למכולת, קופאיות, לא ילך, יש אישה שמה? הוא אומר, לא. הראייה הראשונה שאדם הולך לתומו, הוא לא נענש על זה. כי זה לא נקרא הסתכלות. ההסתכלות זה שהאדם מתבונן בדבר. אם האדם מתבונן בדבר, זה העניין של היצור. אבל אדם בא, רואה, משלם ועולה. מתי הוא נענש?
רק בפעם השנייה. הוא רואה אישה, או לוקח מחשבה וחושב על עבירה, או שהאישה כבר עברה, אבל הוא עדיין ליבו רוצה להסתכל, מסובב את הראש, לראות איך היא נראית, השמנה, הרזה, יש טבע של הבן אדם לראות. הוא אומר, בזה כבר הוא נענש. לכן, בריאה ראשונה אחרי עין לא נענשים, אבל בריאה שנייה, מתי? זה מהלב. הלב חומד מה שהוא ראה לפני זה, כי על הראייה הראשונה הוא לא נענש. לכן רבותיי, האדם ייקח את העניין הזה לתשומת ליבו, וככה לכן מתחילים בפרקי אבות. אבל לפני שמתחילים, מה אומרים? כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. למה דווקא הביאו את העניין הזה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, דווקא בפרקי אבות, בפתיחה של פרקי אבות? למה לא כשמתחילים ללמוד חומש? למה שלא לומדים הלכות? מה העניין דווקא בפרקי אבות? שמעתם פעם את השאלה הזאת? למה דווקא בפרקי אבות? רבותיי, האדם ברגע שהוא מתחיל פרקי אבות, הוא רואה כל מה שכתוב שם, יבוא בן אדם שהפעם לא למד, תתחיל איתו, עכשיו הוא בא לבית כנסת, מתחיל לשמוע כל הדברים האלה, הוא היה אומר, כל הדברים האלה, יגיד, רבותיי, אני לא בקטע הזה, אני לא יכול לעמוד בזה, הוא יברח מהבית כנסת, הוא ישמע והוא ילך לו זה. אבל ברגע שאתה אומר, מתחיל, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, מה הכוונה? גם אני, גם הוא, שיהיה אפילו אדם, שיהיה הכי מחלל שבת או הכל, אבל יש לו דברים אחרים. גם אני שייך בזה. לא אגיד, אני לא בקטע הזה. אני רוצה לספר לכם סיפור מזעזע שבאמת זה לא מצוי הרבה, אבל כנראה בן אדם שבא מהסתרה אחרה, מערב רב, שדיבר ככה. הייתי באיזה מקום, ובא רופא לרפות את החולה, והמשמש של אותו אדמור חשוב מאוד, תמיד כשבאים כל בעלי מקצוע מנסה לזכות אותם בהנחת תפילין. אמר לו, כבוד הרופא, אולי לפני הטיפול, בטח אתה רוצה לזכות במצווה פעם אחת שתזכה בתפילין. מה עונה לו? אומר לו הרופא, אני לא בקטע של זה, אני באתי לרפות את החולה. לא באתי, אני לא בקטע הזה, שמעתם פעם דבר כזה? אז אומרים לו, כל ישראל, זה כאילו הוא רחוק מכל זה, שהוא אומר, מה יעזור לי עכשיו שאני אעשה? אומרים לו, לא, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, גם אדם הכי מרוחק, גם יש לו חלק לעולם הבא. לכן מתחילים בזה לעודד כל בן אדם זה. וזה הטעם ששמעתי פעם, למה תמיד רבי נחמן ברסלב אמר, כל מי שיבוא אליי בראש השנה אני אציל אותו מגיהנום. ולמה הוא אמר דבר כזה? מה זה יכול להיות דבר כזה? מה הוא? משה רבנו לא אמר את זה. אבל רבותיי, זה אותו יסוד, הוא התכוון להגיד שאפילו החילוני ביותר, תראו, חצי מהאנשים שהולכים לגמרי חילונים, נותן להם תקווה, תבואו אליי, אני אעזור לכם, אני אציל אתכם. כשאדם שומע דבר כזה, הוא הולך, הוא רוצה ללכת, מקבל השראה, עוזר, מתחזק. אבל אם האדם אומר לו מההתחלה, אתה לא שווה, אתה לא זה, לכן צריך להיזהר, במשפחה, האבא מצוי הרבה שבא וכל עודד את הבן שלו במבחן או משהו, אומר לו, אתה לא תזה, לא תצליח, אתה עצלן, אתה, זה מוריד לו את כל החשק. אבל אם יגידו, וואי, כל הכבוד לך, הבאת 40, פעם הבאה אתה תעשה מאמץ יותר, אתה מסוגל, תביא 50-60. מה זה עושה לילד? נותן לו כוחות. כי הכוחות של האדם תמונים בו. הם חבויים, אומרים אולי 10% האדם מנצל מהכוחות שלו. תראו, האדם רצים אחריו להרוג אותו, תראה איך הוא מקפץ יותר, מה שהפעם לא היה עושה, הכוחות שלו החבויים הוא מוציא אותם לפועל. אז לכן האדם בזמנים האלה יכול להוציא את העניין הזה לזה. המשנה, לכן המשנה אומרת, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. כמעט כל המשניות אנחנו נמצא, כתוב, הוא היה אומר.
מה העניין בזה? הוא היה אומר, כל המשניות, מה שלא מצאנו בשאר מקומות, אבל רבותיי, הוא היה, ואחר כך הוא אומר, אם הוא אומר, סימן שהוא קיים את הדברים, לא סתם הוא אומר, יש המון רבנים יכולים להרצות לך, להגיד לך כך וכך וכך, אבל מה? הם בעצמם, איפה הם ואיפה מה שדיברו. להבדיל בגויים, אריסטו מסופר, הוא היה מלומד שבחכמי הגויים. הוא פעם נכנס והרצה שם באוניברסיטה כמה אדם צריך להיות אנושי ומוסרי, ולא לאכול מבהמה שהיא חיה, וממש רחמנות וכל מיני דברים. והנה אחד הימים, בהפתעה הולכים אליו הביתה, רואים אותו שלוקח ארנבת ואוכל ממנה כמו נבוכד נצר חיה. אמרו לו, רבנו, אתה דרשת לנו ככה באוניברסיטה, איך אתה עושה דברים כאלה? אמר להם, כשאני מדבר, אני אריסטו, כשאני בחוץ, אני ככל האדם, אני כמותכם. אנחנו להבדיל לא ככה. יהודי רב שמדבר, הוא צריך, הוא היה אומר, הוא היה, אחר כך הוא אומר. אדם רוצה שיכנסו הדברים מלב אל לב, אם הוא לא חדור בדבר שהוא מדבר, אנשים מרגישים, וגם זה יתפח על פניו, יראו כל מה שדיבר אחרי כמה ימים. איך דיברת על דבר כזה? איך אתה לא נזהר בזה? אתה עיקר יודע לדבר ואתה לא נזהר, הכל מתגלה. אבל אומות העולם לא כך, יש להם הבדל בין להיכנס, בין לא להיכנס. כן, נעמוד רק על המשנה, למה יהושע, נשאל את השאלה, למה יהושע זכה להיות ממשיכו של משה רבנו ולא בניו? היו לו בנים, אתם זוכרים את הבנים שלו? מה קוראים להם? נו, בשני מקומות מוזכרים הבנים שלו, איפה מוזכרים? איפה? בפרשת שמות שנולדו וביתרו, כשהוא בא עם ציפורה, שם מובן. פה מדרש תנחומא שואל את השאלה הזאת, למה בניו של משה לא המשיכו אחריו? למה דווקא יהושע? למה דווקא יהושע? מה עם בניו? פה תנחומא, פרשת פנחס, מביא את השאלה הזאת. הוא אומר, כיוון שירשו בנות צלופחד בנכסי אביהן, אמר משה, הרי שעה שיתבע תורכי, אם הבנות ירשות בדין הוא שירשו בנית כבודי. אמר לו, כשברכו למשה, נוצר תעיני אוכל פריה, בניך ישבו להם ולא עסקו בתורה. יהושע ששמשך כדי הוא שישמש את ישראל, שאינו מאבד את שכרו. אז למה יהושע זכה? כיוון שיהושע יהיה ממשיך. היה דבוק במשה רבנו. איפה מצאינו שהיה דבוק? הרמב"ן בסוף פרשת משפטים אומר, כשמשה עלה להר סיני, מה נהיה איתו? ישב 40 יום ו-40 לילה. למה משה רבנו, למה יהושע לא הלך לו? יבוא אחרי 39 ימים שיבוא להר סיני ויחכה למשה רבנו. לא. אמר, אולי משה ירד כל רגע ורגע שאני במחיצתו. למה לא כשברכו, אתה בניך הזנחת, אבל משה, אבל יהושע ידבו. אנחנו נסיים, הרב הגיע, אנחנו נסיים במה שכותב, עלינו לשבח פה בפרשת במדבר, משהו מזעזע יותר. הוא אומר, הוא שואל גם את השאלה הזאת, ואומר, מביא את החתם סופר. הוא אומר שהחתם סופר אומר, נגיד זה בעל פה, החתם סופר אומר, שמשה רבנו כתוב, וירד משה, מנהר אל העם. הוא אומר, משה רבנו לא השקיע בבניו. למה? היה עסוק כל הזמן. מנהר אל העם. אבל את בניו הוא הזניח אותם, לא השקיע בהם. לכן לא זכה שבניו יחזרו, ימשיכו אחריו. אומר עלינו שבח רב זילברשטיין, אומר מפה כמה מוסר גדול. אדם שיש לו בנים, כמה צריך? הוא אומר, אילו החתם סופר לא היה כותב את הדברים האלה, לא היינו יכולים לומר. מפה רואים, אבא, רבותיי, המון רבנים שהבנים שלהם יצאו לתרבות רעה, וזה אחד הסיבות. הם חושבים שאם הם רבנים, הבנים שלהם גם ימשיכו, וזה לא נכון. אלא צריך להשקיע. אדם צריך להקדיש לבניו. ברגע שאדם מקדיש לבניו, הקדוש ברוך הוא נותן לו ברכה והצלחה, ויהיה לנו שבוע טוב. נתחיל בעזרת השם, שיהיה לנו קיץ בריא.
ועלייה בתורה כדי לקבל את התורה כמו שהקדמנו עם כל ההקדמות, אמן כן יהיה רצון. ברוכים תהיו.